טוב. החלפת את השם כבר. מתי אוכלים, חבר'ה? אני רעב. בראשון 2020. אייל צריך לדבר. תתחיל לדבר, אייל. אני רעב. למה לא? תפתח, נו. יאללה. תצלם דרך המקום. מה? חסר איילה וחסר עוד אנשים. הוא פה, זה סימון קן. אנשים? איך אומרים? על הטאקה. יאללה, נו. חכה, שים זו. נו, תרים כוסית? כן, נו. בוא נרים כוסית. אבל אתה תקבל בולי עדשה. ברור. איזה עדשה זאת? זה עדשה דייה? אתה רוצה שננהל את זה גם? לא. אתה לא... סקן כדורי. עוד פעם. תגיד לי, עשית חור מרובה. איך זה? מר, לא לשתות, לא לשתות, להרגיש, רק להגיש, להגיש. לא לשתות, עדיין לא, רגע. אתה בטוח? תביא מיסקי. תביא לצלם צד. לחיים. מה אני אעשה? בעבודה לא שתות. זהו חבר'ה כולם? נו יאללה זה מתחמם כבר. כל הבועות בורחות לי, נו. לחיים. לחיים. היה לה צריך הסבר בקטע הזה. תגיד לי, זה משפיע על כאבי גב? זה חייב לסיים זאת ממסיבת חיוב. חלוט כבר, רואים. שבוע. אצלי בבית יש מילד, אז יש כאלה בבית. לחיים. לחיים. רגע, אני הולכת לקרוא לליאם.